האם אפשר לתפקד בדיכאון? איך אפשר לתפקד בדיכאון? איך אפשר לעבוד במצב של דיכאון? איך אפשר ללמוד, לעשות תואר במצב של דיכאון? הרבה פעמים אנשים שואלים את השאלות האלה בגלל שאני משתפת שהייתי בדיכאון, ואז הלכתי ולמדתי, אומרים לי, איך עשית תואר במצב של דיכאון? אז בואו נעשה רגע סדר בדברים, אבל קודם כל פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. בסרטון הזה אני רוצה לדבר על דיכאון, או על ניתוק ממש חזק שגורם לנו להרגיש פשוט לגמרי מנותקים מהעולם וכאילו אנחנו בדיכאון כי אין לנו חשק לעשות כלום. אז איך אפשר ללכת ללמוד במצב הזה או לעבוד במצב הזה? אנשים לא מסוגלים לעשות את זה והרבה פעמים שואלים אותי, איך את עשית את זה? אז קודם כל בואו נעשה סדר בדברים. כשאני הייתי בשיא של הניתוק ובשיא של הדיכאון, לא הלכתי ולמדתי. לא הייתי מסוגלת בכלל לצאת מהמיטה. לא רציתי אפילו ללכת לטיפולים, כי לא הייתי מסוגלת, לא היה לי חשק בכלל לקום ולעשות שום דבר. צריך להבין שאין טעם לשפוט את עצמכם למה אתם לא קמים ועושים, כי רגע, אתם רוצים לקפוץ מ-0 ל-100, ושנייה לפני זה צריך ככה לעשות הכנה כדי להגיע לזה כמו שצריך. דבר ראשון, אני הקמתי את עצמי ללכת לטיפול. והלכתי לכמה טיפולים, המון טיפולים. חלקם היו בסדר, חלקם היו מיותרים, וחלקם היו מעולים. והיה טיפול אחד שהיה מאוד מעולה, היא מטפלת שאני מאוד שמחתי עליה, אני הרגשתי שאני אוכל לסמוך עליה, אני הרגשתי שיש לי חיבור איתה, אני הרגשתי שבאמת היא יכולה לעזור לי, שהיא יכולה לתת לי תשובה, שיוכל להרגיע אותי. ממש הרגשתי שאני אוכל לסמוך עליה, כי היא הייתה בן אדם שקרוב אליי גם לפני זה, אז הרגשתי ביטחון, וזה מה שמטפל אמור לייצר בפגישות, בשיחות. תחושה של ביטחון, שאפשר לסמוך עליו, שאפשר להישען עליו, ושהוא באמת יכול לעזור, ולתת לכם תחושה של אמון שאתם מאמינים בו, שהוא מקצועי, שאתם סומכים עליו, שאתם יכולים להישען עליו ולהגיד, הוא יעזור לי. זו המטרה וזה מאוד חשוב. אם אתם לא בטיפול כזה והמטפל שלכם, אתם לא מרגישים את זה כלפיו, כנראה שהטיפול יהיה לא אפקטיבי ולא יעיל. אז אני ממליצה לא לבזבז זמן, וכן לחפש מטפל אחר, כדי שזה יהיה הרבה יותר אפקטיבי ויעיל. ובאמת ברגע שהגעתי למטפלת הזו, ששמחתי עליה, הייתי צריכה לחכות כי היה זמני המתנה, כבר הרגשתי הקלה, והיא ממש הצליחה לשפר את המצב שלי בפגישה אחת. פגישה אחת, זה כל הסיפור, נתנה לי את המקפצה הזאת, שאחריה עשיתי הכנה, ובאמת התחלתי לעשות יותר תרגילים עם עצמי, כדי להרגיש יותר טוב, זאת אומרת, עבודה עצמית, שזה מאוד חשוב, ונרשמתי ללימודים וקידמתי את זה והגעתי ללימודים. לאט לאט יצרתי חזרה את האיזון הרגשי הזה ואת היציבות הרגשית הזאת וחזרתי לעצמי. אבל אם לא הייתי הולכת לטיפול, ואם לא הייתי הולכת לטיפול הזה שגרם לי להרגיש טוב, זה לא שאני ממליצה עכשיו לכולם ללכת ולעשות את אותו טיפול או אותה מטפלת, כי אני לא חושבת שהיא תעזור לכל אחד. לי זה עזר, זה טיפול שהוא הרבה יותר רוחני ואנרגטי, ולי הוא היה נכון ומתאים באותו שלב, באותו רגע, באותה תקופה. נכון לאותו רגע, הטיפול הזה היה הכי מתאים לי והכי אידיאלי למי שאני, והמטפלת הזו הכי התאימה לי. לא אומר שצריך ללכת ולשכפל, זה לא אומר שהטיפול הזה או הטיפול שעוזר לכולם, זה לא נכון. זה לא נכון. אנשים עושים את הטעות הזאת, הם מחפשים את המטפל שעזר אז הוא גם יוכל לעזור להם. זה לא נכון. כל הסיפור הוא למצוא מטפל שאתם סומכים עליו, שנותן לכם ביטחון של הנה אני פה, אנחנו פותרים את זה. אתה יכול לסמוך עליי, אתה יכול להישען עליי, אנחנו פותרים את זה. ואם אין לכם את זה עם המטפל שלכם, אז אין לכם את תחושת הביטחון הדרושה כדי לאזן את עצמכם רגשית ונפשית. דיכאון נראה גם כזה שלא בא לי לקום מהמיטה ולא בא לי לעשות כלום, לא בא לי ללכת לעבוד, לא בא לי ללמוד, לא בא לי לטפל, לא בא לי שום דבר. ודיכאון גם יכול לראות הנה אני הולך, אני עובד, אני לומד,
אני עושה הכל רגיל, אבל אני לא מרגיש חי, אני לא מרגיש את החיים. אני מת חי, אני מרגיש מת, אבל הגוף שלי חי. ולכן העצה שלי לאנשים שסובלים מדיכאון, דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, ולא מסוגלים ללכת ללמוד, ללכת לעבוד, ללכת לעשות, מרגישים, אין, איך עושים את זה בכלל? איפה מתחילים? אז אל תדחקו בעצמכם לעשות את זה. אל תלחיצו את עצמכם ללכת ולעשות את זה, כי זה לא נכון. לאט לאט, תנו לעצמכם לנוח. תנו לעצמכם רגע להיות. בואו תתחילו בלמצוא מישהו שיהיה איתכם בתוך זה. ואני יודעת שהחברים, המשפחה, ההורים, דוחקים בכם. נו, קום, תתאפס על עצמך, לך תלמד, לך תעשה, תעבוד, תפסיק לחיות כמו איזה פרזיט, תפסיק לא לעשות כלום, זה בגלל שאתה כל היום במיטה, זה בגלל שאתה לא עובד, זה בגלל שאתה לא לומד, זה בגלל שאתה לא עושה כלום. והם כמובן עוד יותר לוחצים עלינו, ואין מה לעשות, הם לא יכולים להבין. הם לא יכולים להבין. אם בן אדם לא היה לו רגליים, לא היו אומרים לו, יאללה, קום, תעמוד על הרגליים, לך תשחק כדורגל. לא היו אומרים לו את זה, נכון? כי אנחנו יכולים לראות את הבעיה. והקושי עם דיכאון, דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, חרדות, ובכלל כל הדברים הנפשיים, זה שאי אפשר לראות את זה. ואז כשבן אדם מתאר מה הוא מרגיש, מי שלא חווה את זה לא יודע איך זה מרגיש, והוא לא יכול לראות את זה, ואז הוא חושב שהבן אדם מגזים, מדמיין, עצלן, כל הדברים האלה, שהם לא נכונים. כי במצב של דיכאון באמת קשה לקום. אז דבר ראשון, אל תלחיצו את עצמכם, אל תבקרו את עצמכם. אם יש אנשים סביבכם שמבקרים אתכם, אומרים לכם, נו, קום, תלמד, תעבוד, תעשה, וזה ככה עושים לכם, כי זה עושה לנו עוד יותר מועקה, כי אנחנו עוד יותר מבקרים את עצמנו. למה אני לא קם, למה אני לא עושה, איזה עצלן אני לא עוזר לעצמי. זה לא טוב כרגע. אנחנו רוצים שנייה רגע להאט. ורגע לעשות הפסקה קטנה, לנוח. אז אם יש אנשים סביבכם שמלחיצים אתכם ואומרים לכם את הדברים האלה, תזכרו שהם לא עברו את זה. הם לא יודעים מה זה. ואם אתם אוהבים אותם, אז תהיו שמחים בשבילם שהם אומרים לכם את זה ככה. כי זה אומר שהם בחיים לא חוו את זה. וזה כיף, ואנחנו לא רוצים שאנשים שאנחנו אוהבים יחוו את זה, נכון? אז אנחנו שמחים בשבילם. אפילו שאנחנו לא במצב להיות שמחים בשביל אף אחד. ועדיין, אנחנו שמחים בשביל האנשים האלה, נכון? כי אנחנו אוהבים אותם. אנחנו אוהבים אותם, ואנחנו שמחים שלא יצא להם לחוות את זה. אז כשהם מבקרים אתכם, אל תקחו את זה פנימה. אל תיתנו לזה להלחיץ אתכם. תנשמו עמוק, ותזכרו שבאמת הם לא יודעים מה זה. לא להתייסר, לא להתעצבן, אני יודעת כמה זה מייסר ומעצבן. אבל לא, זה לא יעזור לכם. וכשתרגישו מוכנים, תחפשו טיפול. תתחילו בטיפול. תתחילו רגע שנייה בלטפל בעצמכם. בלמצוא מטפל או מטפלת שיתנו לכם רשת ביטחון שהכל בסדר. אני פה מחזיק אותך או אותך. אני כאן בשבילך. אנחנו ננצח את זה, אנחנו נצא מזה. תסמוך עליי. אפשר לצאת מזה? אתה תצא מזה. מטפל שייתן לכם את התחושה הזו. הוא לא צריך להגיד לכם את זה. צריך לגרום לכם להרגיש את זה. תמצאו את המטפל או את המטפלת הזו. שאתם אומרים, הוא מקצועי, הוא אמין, אני יכולה לסמוך עליו, הוא יעזור לי, הוא יודע, הוא מבין. שהוא גורם לכם להרגיש ככה. וזה יאפשר לכם את תחילת הטיפול שלכם, תחילת הדרך שלכם לצאת מזה. וכשאתם תהיו מוכנים, אתם כבר לבד תרצו לצאת לעבוד, וללמוד, ולעשות, ולחיות. אבל יהיה לכם יותר כוח. אז תהיו סבלניים עם עצמכם, תאהבו את עצמכם, וזה בסדר גם לא לעשות כלום. זה לא קל. דיכאון, דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, חרדות, זה לא פשוט בכלל. ובאמת, רק מי שחווה את זה, יודע מה זה.
אם הסרטון הזה עזר לכם, תעשו לייק כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם יש לכם שאלות, טיפים, עצות, שתפו אותי בתגובות, אני אשמח לקרוא. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!